אין כמו קרן, אין כמו קרן, כמו אשתי ששמה הוא קרן. הסתנברתי, כן הסתנברתי, הסתנברתי מהדיס שלך תוך שנייה, ובניתי, כן בניתי, בניתי אותך. בצורת קובייה יפה, אין כמו קרן, אין כמו קרן, אני כל כך אוהב את החשמל, החשמל שלך. זה היה כל כך יפה. את אהבת את זה? אני מת על זה, אבל לא כמו שאני אוהבת אותך, פלנקטון. אני אוהב אותך גם. טוב, אני יכול לקבל את המתכון? ברור, אהוב קטן ושתלטן שלי.